ערב טוב לכל מי שנמצא כאן בבית בישוב אדם. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם מברך את כל בני הבית, ובעזרת השם מברך את כל מארגני ותומכי השיעור הזה, והצופים בבית שצופים בנו עכשיו בלייב הראשון מתוך השתיים שיש היום בלילה. אנחנו בשעה 10 מתחילים עוד שידור במעלה אדומים, רבע שעה ממכם. אז בעזרת השם ככה התבקשתי כאן היום לדבר על נושא ש... אני חושב שכל אחד נצרך לו וצריך אותו ביום יום של החיים שלנו. אז ככה, לפני שנתחיל את השיעור, אני רוצה שכולנו נזכה לכל הברכות שבתורה כולם, ונזכה לכל מילי דמיטב. והכי חשוב שנזכה אחרי השיעור הזה להגיד תודה רבה על הכל. כי זה רצון האימא שקברה את הבן שלה. הרצון שלה פה הוא אחד בשיעור הזה. אני אומר לכם את זה, אני... כשאני נכנס למקומות, אז אני תאר לעצמי איך אני נכנס, ואני גם משער איך אני יוצא. כשנכנסתי לפה, חשבתי שאני יודע איך אני נכנס. לא חשבתי שככה אני אכנס, אני גם לא יודע איך אני אצא. כי יש לי אדם שאני מאוד אוהב, ויש לו אבא שאני לא פחות אוהב מאשר אותו, וזה פה אחד האנשי חסד האמיתיים, ואנשים שאני ממש אוהב אותם, זה אבישי. שליווה אותי לכניסה לכאן ובלבל לי את כל הכניסה לשיעור. כמו ששמתם לב, אני באמת נכנסתי קצת... יש גמרא שלא קשורה לשיעור שאומרת שכל עבדה בעולם היא קשה. למה? כי העבדה של נפש לא חוזרת. אדם יכול לאבד את הארנק, ימצא ארנק חדש. יכול לאבד סכום, ימצא סכום חדש. יכול אפילו, חס ושלום, יש... הרבה אנשים נשארו אלמנים, התגרשו, איבדו אישה. באה חדשה. הגמרא אומרת, יש נפש שמאבדים אותה שהיא לא חוזרת. זה אבא שאיבד את הילד שלו. אפילו יש לו 10 ילדים, יוליד עוד 10 חדשים, אף פעם לא תחליף את הבן שלו. ומה שאבישי אומר מהפה שלו, בשבילי זה קדוש. הוא אמר לי, אתה לא יודע איזה ילד הוא היה. אתה לא יודע איזה ילד טוב הוא היה, רבנו. אתה לא יודע איזה ילד טוב הוא היה. בא אליי לסופר, היה קונה ממני והיה... הוא אומר, אתה לא יודע איזה משפחה, אתה לא יודע איזה הורים, אתה לא יודע איזה אמא יש פה. אתה לא מתאר לעצמך לאן אתה נכנס. אני לא משקר, זה מה שאמרת לי, אבישי. ואני ככה... אני מסתכל בהסתכלות שמותרת, ואני מסתכל עליך ואני בבושה מתבייש. ואני אומר, מה ביקשת ממני? לנחם אני לא יודע. להבין אותך אני לא מבין. והכי לא מבין את מה שביקשת ממני, שזה... אני רוצה שתדבר, אני רוצה שתדבר על נושא אחד. אני רוצה שתגיד ותחזק בלהודות לקדוש ברוך הוא, שמבחינתי הילד שלי זה קורבן לקדוש ברוך הוא מתנה בזמן שאין בית מקדש. איפה? אנשים פוטרו מהעבודה, לא מוצאים את עצמם. אנשים קיבלו חלט, כבר מאיימים להתאבד. אנשים סגרו להם את העסק, צורכים, עושים הפגנות, משתגעים, מקללים. אבישי, מקללים חצי כדור. אתה רואה אנשים עכשיו... בבית קצת לא מרגישים טוב, חוששים, מה זה, בוכים, מתלוננים. אתה מסתכל על הדבר, אתה אומר, כל דבר יחזור. עבודה חוזרת, ממון חוזר, הכל חוזר. ובוכים. כללים, תנפים, בוגדים, כופרים, פורקים עול. שואלים שאלות. אתה רואה מצד שני אמא. אמא שקוברת בן. ואומרת לך, אין בית מקדש היום, אבל אם זה הקורבן שצריך להקריב, ואני מקריבה אותו למען הקדוש ברוך הוא. ואומר ספר מסילת ישרים, שבזכותך חדרתי לעומק העומקים להבין, יש כאלה אנשים עוד? אומר ספר מסילת ישרים, אומר, ואם יש לקדוש ברוך הוא נחת בשמיים, אם יש נחת לקודש הבריך ולאבא שבשמיים,
אם יש לו נחת ממה? מהאדם שעובר שבר וגלים ומשברים וצער וכאב שאי אפשר לרפא אותו, והוא אומר בורא עולם עכשיו אני אוהב אותך יותר. אומר המסילת ישרים, אם יש אהוב אצל אבא שבשמיים, זה אדם שמקבל את כל המכות. אומר בורא עולם, נכון, קיבלתי את כל המכות, אבל אני לא אעזוב אותך, אני אוהב אותך יותר. אומר, וכדי לדמיין למה הדבר דומה, לאבא עם ילדים, שמעניש את כולם, ומחנך את כולם, ומיישר את כולם, ומסדר את כולם. ואת כולם, את כולם, אחד, אחד, אחד. ואת מי אוהב האבא? אומר המסילת ישרים, את זה שיקבל חינוך קשה ויגיד, אבא, אני יודע שמה שאתה עושה זה כדי ליישר אותי, כדי לקרב אותי, כדי לבחון אותי אם אני עדיין יודע שמה שאתה עושה זה לטובתי. אבישי, אתה צועק על הבן שלך, כועס עליו, הוא עושה הכל בסדר, הוא למה אתה רוצה? הוא עושה הכל טוב. ואתה אומר לו, שמע, ונמאס לי כבר, ואתה לא, ואני אומר לך, והוא עושה הכל טוב. ואתה, נגמר הסוף יום, והוא יודע שאתה משוגע, הוא יודע שאתה קודם, הוא יודע שאתה... יכול מצד אחד, היה לי אתמול בחור כזה אחרי מזכרת בתי, הוא אומר, אני ואבא שלי עובדים ביחד, הוא פרייר, כולם מנצלים את אבא שלי, מזכרת בתי אתמול, יצא איתי בחור מהשיעור. הוא אומר לי, אני גר ביחידת דיור של ההורים שלי, אספתי את הבית, הוא אומר לי, אני עם תיקים, הוא מורד את השיעור, הוא אומר, אני עם תיקים באוטו, אני עם תיקים. למה עזבת? הוא אומר, אמא שלי קצת אישה קשה, אבל אבא שלי רח, כולם מוקצים אותו, צ'קים חוזרים, עובדים עליו, מה לא עושים? אני אומר לו, אבא, חלס, כמה אפשר? אמרת, אתה רוצה עצה שלי? אל תעיר לאבא, תתפלל עליו. תעיר לו את העיניים בדרך יפה, אל תעיר לו. אל תעיר לו כהערה, תעיר לו כאור. תיעץ לו, באהבה. בסך הכל, אבא שלך לא מירוע עושה את זה. תאהב אותו. יש דרכים. אתה רואה, לפעמים אני רואה הורים, עובדים ביחד עם ילדים, זה לא פשוט לעבוד בתוך המשפחה. ואתה רואה, לפעמים אתה לוקח, אתה... תראה לך, הילד הזה שאתה כועס עליו כל היום, בא ואומר לך, אבא, אני יודע שאתה כועס עליי כי אתה רוצה עבודה מושלמת. אבא, זה שאתה כועס עליי, נכון, כאב לי, אני בכיתי, אני הזלתי דמעות, אני אבא, אני זאת... ביישת אותי גם ליד כולם, אבא, אבל אני יודע שאתה אבא, לך מותר, אבא. מה אני גם... אל תביא לי מזכורת, אבא. שוב, מה לא מגיע לי, מה אני... זה שאני, יש לי איפה לישון ואני אוכל, תודה רבה, אבא. מה יהיה לך בלב, אבישי? תגיד, וואלה, הבן שלי הזה, מה אני לא עושה לו, תראה איך הוא נאמן לי. אתה גם שאתה תיקס עליו פעם הבאה, אתה יודע, זה שלך, זה שלך. זה אחרי הכל, זה שאתה משאיר משהו לכולם, זה כל, הכל נשאר לו. למה? זה הנאמן לך. אומרת הגמרא הקדושה, אומר ספר תהילים, קוף למת את, אומר דוד המלך, אומר, על מה דוד המלך אומר תודה? אומר, אבא, עודך, כי נוראות נפלאתי, אבא, כמה דברים ראיתי קשים, אבא. כמה קושי עברתי בחיים שלי. כמה, אני 28 שנה יושב על הגג לבד. לבד, נדבר עם ציפורים. האחים שלי לא רוצים בי, אבל אני לא שאלתי שאלות, אבא. אני רק אמרתי לך תודות, אבא, תודה. אתם יודעים, אני כל הזמן שמדבר על השיעור הזה, על קורבן, אני נזכר באבא הזה שעד היום אני בוכה שאני נזכר בו. יש לי בחור, ארתור שימונוב, משפחת שימונוב, אבא גר פה באשדוד. המשפחה, האחים גרים במוסקבה. הוא הכין ספר תורה. שנתיים יש ספר תורה, אין איפה להכניס אותו. איפה נכניס אותו? הם רצו, אמרו לי, הרב, תמצא בית כנסת שאין ספר תורה. למה? רוצים שיקרו מהספר תורה, אז עלה לנו 50 אלף דולר. טוב. לא מוצא מקום שאין ספר תורה. בן פורת יוסף, התמלו בתי כנסיות בארץ ישראל, במדינה הזו, והתמלו גם ספרי תורה בארונות, השתבח שם מולד. מה מצאנו? יש רב במוסקבה, שהוא קשור מאוד לקהילה של הציונות הדתית. והם, ברוך השם, יש ביניהם, בן פורת יוסף, אנשים שיש להם יראת שמיים, לא פחות מעם כיפה שחורה. אני מכיר אנשים, תאמינו לי, עזבו שיש להם דרך ארץ וערכים ומוסר, יש להם גם יראת שמיים, הלוואי על הרבה אנשים. אני לא אקח דוגמאות עכשיו, אבל אני אתן לכם קצת דוגמאות, כן, מחברון, מיכאל בן ארי, זה מתוק מדבש. ברוך מרזל, הרב ברוך, זה אנשים, תראה את בנצי גופשט, זה אנשים שימותו על קידוש השם. אין להם, זה רק בורא עולם מולם. והתקשרו לשם ואמרו, מצאנו בית כנסת, אבל זה לא ממש בית כנסת, זה על הגבעה, בנו קרוון,
והבית כנסת על שם ילדה שנרצחה לפני כמה חודשים. מי זאת הילדה? הילדה זה בת של בחור לראות ולפקוט, לשמוע ולא להאמין. הוא היה תורן, מתי שרצחו, אתם זוכרים, היה בחברון, או בבוקר, בתשע בבוקר, נכנסו לתוך חדר של ילדה ושחטו אותה, ומהר הזמינו את התורן, מי התורן? התורן היה אבא שלה. הוא נכנס לבית שלו וראה את הילדה שחוטה. ואמא שלה צעקה בחדשות, אמרה, זאת הילדה, זאת היא הבכורה שלי, איזה קול היה לה, איזה ריקודים, שמחת חיים, זאת עשתה אותי אמא. אתם יודעים על מי נדבר? כן, יודעים. ואני, בהכנסת ספר תורה, עשינו תהלוכה בתוך חברון, ובתוך כל ככה מקומות קודש האבות שלנו, עשינו הכנסת ספר תורה מרגשת שלו, הייתי בהרבה הכנסות ספר תורה, הרבה. אבישי, בהרבה הכנסות הייתי. הכנסת ספר תורה כזו, זה דמעות. עלה לדבר אבא. דיבר רב, דיבר עוד רב, דיבר זה, דיבר האבא. אמרתי, בטח הולך לפקוט, משהו. ואז הוא נתן חלק מפרשת השבוע. והוא אמר, בזמן שהיה בית מקדש והיו קורבנות, אז היו מעלים קורבן להשם. אדם עשה טעות, עשה שטות, חטא, פגם, פשע, עבר, עושה תשובה. מה עושה? מביא קורבן להשם. אומר, ומכל הקורבנות הכי קשים זה לתת את מה שיש לך ואין לך. זה הילדים שלך. ואני אומר פה ליד כולכם, אין בית מקדש. אבל אם זה יקרב את בית המקדש השלישי, אני באהבה הבאתי את הבת היפה שלי קורבן להשם. באהבה לבורא. אני נהניתי ממנה 12, 13, 14, אני לא זוכר כמה שנים, הוא אמר, נהניתי מהילדה הזאת. עכשיו כנראה הקדוש ברוך הוא כל כך רצה ליהנות גם הוא מהילדה הזאת שיהנה הוא ממנה. אני נהניתי ממנה. אני מודה על מה שנהניתי. ארי, מישהו יכול להגיד דבר כזה? מישהו יכול להגיד דבר כזה? אני נהניתי מהילדה שלי. מי נתן לי אותה בו מעולם? הוא לקח אותה כי הוא מבין שכמה שנהניתי, הוא גם רצה ליהנות שיהנה ממנה הוא. אני עשיתי את הקורבן שלי, הבאתי להשם. אני מקריב אותה למען הבורא. עליתי לדבר אחר, אמרתי, רבותיי, אחרי דיבור כזה אין לי מה להגיד יותר. אני רק רוצה להגיד שלוואי ונהיה באמונה כמוהו. זהו, סיימתי לדבר. כמה הדברים אני שומע, כל היום בוכים, מתקשרים בוכים לי, כל היום בוכים לי. בוכים לי, זה ככה, זה ככה, זה עזב, זה הלך, זה דיבר עליי, זה... תגיד תודה רבה, תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. תדעו לכם, אני אומר לך, מי שרוצה להתחזק דווקא היום בשיעור הזה, יתחזק בלהגיד מזמור, מזמור לתודה כל היום. כל היום מזמור לתודה. כל היום מזמור לתודה. מדרש תהילים רבה, אומר, כל המרבה להגיד מזמור לתודה, מרבה להגיד מזמור לתודה, מקרב את ביאת משיח צדקנו. למה? סורה שערה במה? בתודה. פיתחו מה? את השער במה? בתודה. אתה רוצה לפתוח שערים? תגיד תודה. תגיד תודה. אדם צריך לסמוך מכל מאורה שיש לו בחיים. קשה. אבל כשאתה פוגש כזו אמא, אתה אומר, בואי נה, כל מה שאנחנו עוברים זה זה. רמי ודומינו. כלום, משחקים, קשקושים. לא אומרים תודה. סיפרתי את זה עכשיו בחריש לפני שבועיים על דוקטור שיצא אליו יהודי באיטליה ואומר ליהודי הזה, אני שמח שהחלמת. בן 93, זה לא קורה תמיד, אתה יודע. יש לך מחלות רקע ואתה החלמת, אני ממש שמח שהחלמת. אמר לו, גם אני. אמר לו, מה השם שלך? אמר לו, יצחק. אמר לו, יצחק, אני שמח שהחלמת, אבל אני מצטער לבשר לך משהו אחר. אמר לו, מה יש לך לבשר לי? אמר לו, דיר, כל יום פה אצלנו בבית חולים באיטליה, כל יום של מכונת הנשמה זה 5,000 יורו. ואתה היית 3 שבועות תחת המכונה. אני לא רוצה להכביד על כבודו, אבל תעשה חשבון של 20 יום כפול 5,000 יורו, אתה צריך להתארגן תוך כאן ל-100,000 יורו. התחיל לפקוט, המבוגר בן 93, התחיל לפקוט.
אז הוא, הדוקטור, נכנס בו חמלה. אמר לו, למה אתה בוכה? אל תבכה, זה רק כסף. אמר לו, לא על הכסף, אני בוכה. אני בוכה על זה שאני מבין שכל יום עולה 5,000 יורו לנשום, ואני בן 93 נשמתי לבד בלי המכונה, כמה אני חייב להשם. המשיך לבכות, אומר הדוקטור. אמר לו, על מה אתה עכשיו בוכה? אמר לו, על הכפיות טובה ש93 שנה לא אמרתי לו תודה על נשימה בחינם בלי כסף. נהיה לנו מובן מאליו לקום בבוקר, פתאום פותח את העיניים, רואה הכל, אה? נושם, אה? נהיה מובן מאליו. אנשים שיש להם היום את הסיטואציה שהם נמצאים בה היום, תחת המכונות, לא מובן מאליו. תבין, להחדיר אוויר, לייצר מכונה, שהם לוקחת אוויר, מחדירה אוויר לגוף של האדם, פולטת, מכניסה, מכונת הנשמה, מכונה של כמה מיליונים, מיליארדים, מיליונים של שקלים, מיליון של דולרים. 5,000 יורו להחזיק את זה ביום, כדי שתנשום. ואתה תראה, נושא, לא משלם, אבל תגיד תודה. הבעיה שלנו, שאנחנו אומרים תודה רק כשמאבדים משהו. אנחנו רוצים את זה בחזרה, אומרים, אבא, אני אודה לך אם תחזיר לי. תודה לי שזה אצלך. שמה? לא תאבד? ותתחיל לבקש ממני בחזרה. שזה היה אצלי, לא הערכתי. עכשיו שאיבדתי, אבא, מתחנן, תחזיר לי, אני אודה לך אם תחזיר לי. איך בן אדם אומר, אני מאוד יודה לך אם תעשה לי את זה. עשיתי לך את זה עד היום, לא אמרת לא, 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 לי תודה. עכשיו אתה תודה לי כי אני כבר הפסקתי לעשות. אתה הודית לי? אתה מקבל ממני מכות שהן לטובתך, אתה אומר לי תודה? אתה ישר בוכה, עכשיו איפה אלוהים, איפה אלוהים, איפה אלוהים, איזה ו... כל דה, איפה אלוהים, איפה, נו, איפה אלוהים, נו, ראית איזה כי איפה, איפה אלוהים? אתה יודע מה, מה מנעתי ממך? אתה יודע מה מנעתי ממך? שלמה המלך קיבל את כל המכות שיש בכדור הזה. איזה מכות הוא לא קיבל? גלות? גלות מחפרת על כל העבירות. גלות של 3 שנים. לא היה, לא דר בבית אחד לילה, שתי לילות רצופים. היום, מושב אדם, מעלה אדומים, גילו, ארחום, עד שעזבתי ירושלים, כל יום מקום אחר של דר בו. 1,000 נשים, כולם איפה שלמה שלי, איפה שלמה שלי, כפר על שלמה שלי, אין כמו שלמה, הכי יפה, הכי חכם. פתאום לא רוצים לשמוע על שלמה. אדם היה יושב בשולחן, שבשבית הזה תמיד יש שולחן מלא, מכל הטוב שבעולם, שפע, יהיה שפע, אמן. כשולחנו של אברהם אבינו עליו השלום, כל רעב מנו אוכל, כל צמא מנו ישתה. אל יחסר בו שום דבר בעולם, רק טוב יהיה בו. שולחן שלמה היה, איזה שולחן. 60, 30, אלפים, דגים, סלטים, צאן בקר. מי? מה זה, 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 מה? איזה שולחן? מכאן ועד הכותל, שולחן, ארוחת בוקר, ארמון. מה לא היה לשלמה המלך? בגיל 48 יוצא לגלות. 3 שנים בגלות, לא רואה את הילדים שלו, לא שומע מאנשים שאהבו אותו, כלום. אומר לאיזה בחור שהוא ישן אצלו, אמר לו, תן לי את ודף ואני מבקש לך להעביר את זה למי שצריך להעביר. הוא אומר לו, בורא עולם, לא משנה מה אתה מעביר אותי. לא משנה כמה אתה מכות נותן לי. מה? סובבוני, ופצעוני, ויקו אותי, וישפילו אותי, ופירקו אותי, וביזו אותי. אבל אבא, רוצה להגיד לך משהו. חולת אהבה אני. אני חולה עליך. לא משנה מה העברת אותי, אבא. חולה אהבה אני עליך, אני מטורף עליך, אבא. אני אוהב אותך. תודה. אומר רבנו בחי בן פקודה. אומר, ואדם אשר לא רואה בכל דבר מאורע שקורה לו בחיים לטובה. אין טובה בחייו. אם אתה לא רואה כל דבר שכוח לטובה, לא יהיה לך טוב בחיים.
כל דבר שקורה לך, למה קרה לי, איפה קרה, מה זה, למה, לא מגיע לי, מה זה, מי זה לא מגיע לי, מה זה לא מגיע לי? אתה יודע, חשבונות שמיים. אתה יודע מה עכשיו, בזה שלקחתי ממך, מה אני רוצה להביא לך, מה מחכה לך, עוד בעולם הזה, אתה אומר לי, אתה שואל אותי, אתה כופר בי, אתה ישר צועק עליי, איפה מה שהבאתי לך עד היום? איפה מה שנתתי לך עד היום? איפה כל הטוב שקיבלת ממני 40 שנה? אז שנתיים, שלוש, לא הולך לך. זהו, זורק, הכל, זהו, בועט. נאמנים, איפה הנאמנים שלי, אומר הקדוש ברוך הוא? איפה אתם הנאמנים שלי? אומר, ובדרגה אחת מעל כולם, מושיב אני את בני אדם. אשר בפציעותם ומכותם חיבקוני. אני שם אנשים בדרגה אחת מעל כולם. מעל כולם. כולם דרגה. יש אחד מעל כולם. זה אנשים שפצעתי אותם והקטתי אותם ומחבקים אותי. שנאמר שבטך ומשענתך. הם מה ינחמוני. אבא, אתה הקטת אותי. אבל אני גם אחרי הכל, אחרי המכות שלי, אני בא להשתנגב לי את הפצעים. ועל המכות לא אכפת לי. אבל זה שאתה מנגב את הפצעים, זה מה שמרגיע אותי. זה מנחם אותי. שאתה מנגב לי אותם. אני... לבוא ליישוב אדם ולא להגיד שלום לאבישי, בשבילי זה היה חס שלום, זה כמו חוסר הכרת אותו, כמו כפירה. ואני אומר לכם, אני נכנסתי עם בולבל, כי זה לא הסיפור היחיד ששמעתי. מה שאומרים לי, אני עושה עצמי כאילו לא, אני שומע, ואני לא רוצה לבכות ישר, אז מה, אני נכנס לאוטו, ואני, אמא שלי תמיד אמרה לי, יש לי שלושה בנים, אתה יצאת לי כמו בת, כל דבר אתה בוכה. אז אתה יודע, אז זכיתי, יש לי בת בכורה. היה שם בחור שהיה איתך, הוא לא פה. שאתם כמו אחים. אביאל. ואבישי סיפר לי שאלה כמו הילדים שלו, ואבא של אביאל היה חבר טוב עם אבישי, והוא היה עובד בתור מסגר, עלה לאיזה גג, לעשות איזה עבודה, ונפל ונפטר במקום. אתה מסתכל לילד שעומד מולך, ואתה אומר לעצמך, רונן, הילד הזה גדל בלי אבא. נכון, אולי אבישי היה שם, אולי אחרים היו שם בשבילו. אולי אתם יודעים, אתם מבינים שכולם היו שם בשבילו, אבל מחילה מכבוד תורתך, כולם זה לא אבא. ואני ככה לא יכולתי להישאר. ישר חיפשתי איך לצאת. היה לי דמעות בעיניים, לא היה נעים לי לבכות לאדם. אמרתי, אני חייב להתחיל 8:15, אני נכנס לאוטו, התחלתי לבכות עד לפה, ככה. אני, למה? אני אומר, אולי אני לא מעריך את אבא שלי כל הזמן. אני אבא שלי ואני חברים כמו... לפעמים מסתכלים עליו, אומרים, כמו אחים, אנחנו ממש חברים. אני ממש אוהב את אבא שלי, אהבת נפש. זה לא עשיתי צעד בחיים שלי בלי אבא שלי. כאילו, אני ואבא שלי זה כמו מקשה אחת. אני אמרתי לעצמי, כאילו, אולי לא מספיק הערכתי את אבא שלי, גם ברגעים שצעק, כעס. אולי לא מספיק הבנתי מה זה ערך של אבא. יש שם ילד שעומד מולך, אין לו אבא, אין לו אבא. אלא זה לא יודע אפילו... אני לא יודע אם הוא פעם אמר אבא, גם שהיה קטן ויצא לו בלי כוונה אבא, אני לא יודע אם הוא יודע למה זה להגיד אבא. אני זכיתי שיש לי אבא, אני אומר, אני צריך להעריך את זה, להגיד תודה שאני יכול כל שניה להתקשר להגיד לו אבא, שלום, אבא, אבא, שומע אבא, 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 אלף פעם אבא, להגיד לו אבא, שישמע שאני אומר אבא, יש לי, זכיתי להגיד אבא. אנחנו מעריכים את זה. אנחנו הולכים לקדוש ברוך הוא, עומדים מלא זהר, אומרים לאבא, אבא, תודה, יש לי אבא. יש לי אבא. כמה צריך להגיד תודה, כמה צריך לעמוד כל יום מול הקהל להגיד אבא תודה, אבא תודה. תודה, תודה שיש לי פנצ'ר באוטו. ואני עכשיו צריך ללכת לפנצ'ריה. כי אם אני הייתי נוסע לפי התכנון של יצר הרע, השטן מקטרג עליי, הייתי מגיע לצומת, מקבל אבן בראש, או תאונת דרכים, או כדור, או פיגוע, או מחבל, או לא יודע מה, אבא תודה שאתה שמת אותי בפנצ'ריה, תודה. לא, מקלל את העולם, הנה היא לקחה לי את האוטו, הנה זה, והנה ידעתי, ולמה הבאתי לה, ואני ידעתי, והיא רק הורסת, והיא רק זה, ואיך שהבאתי לה, הייתי בטוח, יקרה לי, עשו זה, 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 אומר הקדוש ברוך הוא, איך פספסת אותי? איך אתה פספסת אותי? אני אמרו לי, נהיגה מונעת, מי רוצה לקום בשעה?
בבוקר לנסוע עד רמלה, במקום תפילה, במקום לימוד, מי רוצה לקום לנסוע לנהיגה מונעת? מי רוצה? בא לך להגיד, בורא עולם, אתה יודע שאני צריך את הרישיון, אתה יודע שאני צריך את הזמן ללמוד, אבא, כאילו, בא לך להגיד, אבא, למה נהיגה מונעת? מה, לא יכלת להסתיר שאתה שוטר? אתה יודע שאני, יש לי בעיה עם הרגל על הגז, אבא, כבר, אתה יודע, אני בעייתי! לא יכול, לא, אבא, אתה יודע, יש לי בעיה, אני כאילו אין ברקסים, בוא, אבא, אתה מכיר, לא יכולת את השוטר להבין, מה, אבא, לא יכול, בשבילי! אז אתה, אז אתה ככה, אתה מגיע לנהיגה מונעת. יושבים בצד שמאל שתי בחורים מתוקים מדבש. ממושב זיתן. יושבים לך בצד ימין אנשים קצת כופרים. יושב לך מורה, המרצה, הרב של הנהיגה מונעת. יושבים מאחוריך נשים שאתה לא מכיר. יושב לידך זה, יושב זה, יושב זה. פתאום אחרי יומיים רצוף משמונה עד שתיים. אתה מגלה, זה שומע אותך, זה שומע אותך, זה מתחזק ממך, זה רוצה להזמין שיעור שלך, זה פתאום דיברת יפה בחלק מהפעמים, ביזו את, את הרב של, של המרצה של הנהיגה מונעת, אז הגנתי עליו. אז אמרתי, רבותיי, אדרת פני זקן, אנחנו זה, אתה מתנהג בדרך ארץ. אומרת התורה, לקרב אנשים בשיעור זה דבר יפה. אבל לקרב אנשים הרבה יותר מהר והרבה יותר קרוב בהתנהגות זה הרבה יותר יפה. לדבר כולם יודעים. להתנהג לא כולם יודעים. ושרואים איך אתה מתנהג זה לפעמים יותר משיחה שלמה של פיור תורה. יצאתי משם, מהיום שהייתי שם פגשתי חצי מהכיתה שלי כבר. מישהי שהייתה צריכה להתגרש לא התגרשה. מישהי שהתגרשה נכנסה לדיכאון. דיברתי על זה חצי שעה, 40 דקות, משהו מראשון לציון עם אברהם. אחר כך הבחורים עכשיו, זה הייתה, נזמינו שיעור, שתעשינו שיעור אצלהם. הלכנו, ביקרנו זה וזה, נשאר, מה קרה? אמרתי, אבא, אתה מבין למה אני, אתה מבין למה רגיל שלי לחוצה על הגז, אבא? אני עכשיו מבין למה היה שוטר גם. למה גם קיבלתי דוח, ולמה נקודות, ולמה זה? הכל לטובה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם, מה, חסדו. אבא, תודה, כמה להגיד תודה, כמה להגיד תודה. לפעמים אתה אומר, תראה, עזב אותי, הבן אדם שכל כך אהבתי, איך... עזב אותי. כואב לך שעוזבים אותך, למה אתה יודע, אתה טוב, כואב לך שעזבו אותך. אבל אתה לא מבין מה הקדוש ברוך הוא חסך ממך אם הוא היה לידך. אמר לי פעם, מישהו דע לך, אני 3 שנים רצוף בכיתי על שמישהו חבר טוב עזב אותי. פתאום לא בא לו עליי. הוא אומר, אבל אחרי 3 שנים קיבלתי תשובה מהקדוש ברוך הוא, אמא יקרה. אחרי 3 שנים נסעתי בקריות, נסעתי. ופתאום, חצי דקה אחרי שעברתי, החבר שהייתי צמוד קיבל כדור בראש. אבל לא כדור, צרור על האוטו. הוא אומר, ואני לתומי חשבתי שאני והיינו ככה כל בוקר נוסעים לאותו מקום באותה דרך. אם הייתי נשאר חבר שלו ונוסע ויושב איתו באוטו, כנראה שלא הייתי אומר לך את הסיפור הזה. עכשיו אני מבין למה הקדוש ברוך הוא הרחיק אותו ממני. עכשיו אני מבין, צריך להגיד תודה. תודה. תודה שיש לי אבא. תודה שיש לי. איך אמר לי בשיעור בירושלים, ניחום אבלים שבוע שעבר, היינו ככה, לעילוי נשמת אייל בן מרינה, ילד ש... נפטר בצעיר מאוד. חשב מולי מישהו ואמר לי, מיכאל אחד אמר לי, הרב, אני אגיד לך מה זה מתנה, מה זה עשיר בחיים. סליחה שאני מתערב, אני אגיד לך מה זה עשיר בחיים. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, עשיר זה שיש לו ילדים טובים. אתה יודע, חשבתי על זה הרבה. אני לוקח את המשנה בדלת א', מי הוא החכם? הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מלמדי, השכלתי. וצריך ללמוד מכל אדם, למדתי את המשפט הזה, והסתכלתי על ילדים שלי, חזרתי הביתה, הסתכלתי על הילדים שלי ואמרתי, אבא, לא משנה כמה, מה אני עובר, לא משנה מה אני אעבור, לא משנה כמה קשה לי, פחות קשה לי, יותר קשה לי, המשפט שלו היה בשבילי. בחיים עברנו הרבה דברים, ראינו הרבה דברים.
יש ימים יותר קלים, יותר קשים, יש פחות, יש יותר. אבל באותו יום אמרתי לעצמי, אני עשיר. יש לי ילדים שמחורים אליי. כשאני נכנס הביתה, עושים לי כבוד. כשאני נכנס הביתה, אני מרגיש, היה שווה לבוא. יש לי בת, אני לא מספיק להגיד לה שאני צריך שתסדר לי את המשרד ואת החדר לימוד. הוא כבר עם ריחות של ניחוח. איך אמר הצדיקים, הגששים, מה הוא ביקש הבאתי לו? רצה אלת, שלחתי אותו אמריקה. מה אתה מבקש מקבל פי עשר? אמרתי, אני עשיר. הבן שלי, ילד בן 15, מה אני לא מבקש ממנו? עוד לא הספקתי לבקש ממנו, באמצע שהוא משחק, באמצע שהוא עסוק, קם, לוקח, עושה. אבא ביקש. אמרתי, אני אשכח. לא אומר שנייה. כלום, אותו רגע, לא משנה מה. אבל אתה באמצע המשחק. שטויות, אבא, יהיה משחק חדש. כמה להגיד תודה, כמה להגיד תודה. כמה להגיד תודה. אבי של כל יום, אני אומר לכם, כל יום להתחזק באמירת מזמור לתודה. להגיד מזמור לתודה, אבא, מזמור לתודה, מזמור לתודה. איך אמרה לי מישהי? אני היום פחדת שילדים שלי ייפצעו בשבת, או שייפצעו בכלל. אמרתי לה, למה? אומרת לי, גם אם ייפצעו, אני אשאיר אותם בבית, כי לראות מה קורה בית חולים היום זה מפחיד, אני לא אקח אותם לשם. אמרתי, תראי מה את אומרת. את אומרת שאת כבר מפחדת להגיע לבית חולים, עם פציעה כדי שלא יחמיר מההדבקה של הקורונה. תראי מה את אומרת לי. את אומרת יום שאת פחדת להגיע לבית חולים. זאת אומרת שאת מבינה שלהיות בבית היום זה זכות. וכמה אנשים יושבים בבית בוכים שהם בבית. אתה מבין איזה עולם הפוך? אבל מתי מבינים? שילד נופל, שנמצא עם בית חולים, שעכשיו מחפשים תרומות לאיזו השתלה. אז עכשיו מבינים כמה הבריאות שלנו הייתה יקרה. לא הערכנו אותה. איך אמר לי פעם אדם שלא נשאר לו כבד בגוף? אמר לי, אם הייתי יודע שזו תוצאה, הייתי שותה רק מים. אני כל החיים הרבסתי 4-5 ליטר ביום רק האלכוהול. מצדי כך הייתי שותה מים. אבל לא הערכת את מה שיש לך. לא אמרת תודה על מה שיש לך. זלזלת במה שיש לך. בכית על מה שלא צריך. ואנשים על מה שעוד יכולים לבכות, מקריבים קורבן ואומרים תודה. עולם הפוך ראיתי. אשכרה זה עולם הפוך. אנחנו כבר 40 דקות פה מדברים על תודה. עבר כמו 5 דקות. האם למדנו להגיד תודה? אריה אהוב שלי, למדנו להגיד תודה. אתה יודע שכמה שאבא שלך אוהב אותך, אני לא יכול להגיד שאני משתווה לאבא, חס ושלום, אבא זה אבא, אבא יש רק אבא ואמא זה אחד. אבל אתה כמו הילד שלי, אתה אהבה שלי, אתה בלב. אמא שלך יכולה להגיד לך כמה אני אוהב אותך. אתה יודע, זה שאתה מקבל נשיקות פלוס ביום, זה מה שאני מבקש ממנה שתטרוף אותך בשבילי. אבל למדנו להגיד תודה. להגיד תודה, על כל דבר אנחנו בוכים. ושאתה רואה את האמא הזאת, אתה אומר, תראה מה זה, על מה שבאמת בוכים בלי להפסיק? היא אומרת תודה. ואנחנו על מה שלא צריך לבכות, כי זה חוזר, וזה עוד יחזור. ואפילו הרבה יותר. אנחנו בוכים, לא אומרים תודה. תריעו להשם. תריעו לי, אומר השם. עשיתי לכם משהו, תשמחו, תרקדו, תגידו לי תודה. בשבילכם עשיתי. אתם בכלל מבינים מה עשיתי. ילד קטן שאבא שלו לוקח ממנו איזה משחק, הוא מבין למה הוא לוקח ממנו. שהוא מרביץ לו, אל תכניס את היד לזה, הוא מרגיש את המכה, הוא שונא, אתה שונא אותי, יהיה לך יותר גרוע, אתה תבין בשבילך עשיתי. תגיד תודה רבה, תגיד תודה על מה שיש, מה שיש טוב. טוב, הכל טוב. מה, אני מסתכל על אנשים, אני אומר, על מה אתם בוכים? לא, הילד שלי ככה. יש לך ילד, תגיד תודה. יש כאלה להם ילדים. יש כאלה, 50 שנה טיפולים עשו, אין להם ילדים. אז יש לך ילד, תגיד תודה. בסדר, יש לך, תגיד תודה. יש כאלה להם ילדים, תגיד תודה.
תשמע, יש לי נזילה כל הזמן פיצוצים בבית. כל הזמן אומר, כבר נמאס לי. נתקן פה, אני מפרק בלת פה, נתקן שם, מכיר פרק. אמרתי, זה בית שלך? אומר, כן, אבל איזה, איזה חיים אלה? יש לי... כל הזמן עובש, כל הזמן רטיבות, אומר לי, רבנו, כבר לא יכול, תן לי ברכה! אתה תגיד לי, אתה משוגע, יש אנשים, אין להם שכירות לשלם, אתה יש לך בית, מה אתה בוכה? אתה בוכה, תגיד תודה. כל הזמן בוכים. והרגיל בבחייה, אומר הקדוש ברוך הוא, משחירים פניו. מי שרגיל לבכות סתם, משחירים פניו. המדרש אומר, מה זה משחירים פניו? לא מצבע האור שנהיה שחור. משחירים פניו שלא נעים להסתכל על הפנים שלו, שהכל שחור אצלו כל הזמן. זה לא צבע האור. זה שאתה כבר מסתכל עליו וכבר לא נעים לך, אבישי, אתה אומר כבר לא נעים לדבר איתו, רק בוכה, זה מכניס בי דיכאון. כל פעם אתה מדבר איתו, רק בוכה, רק מתבכן, רק מתלונן, שמע, מי צריך אותו? אומר הקדוש ברוך הוא, שמה מה יגיד, הבני אדם רואים בו שחור. הקדוש ברוך הוא רואה בו שחור משחור. הוא אומר, הם נמאסתם ממך? אני יודע שעוד עשיתי לטובתך, ואני נמאסתי פי עשר מהם ממך כבר. אתה רק בוכה? אתה יודע, לפעמים אני פוגש בני אדם, אני יודע, הם עוברים צער, מה זה צער? אמא שתהיה בריאה, אני אומר, אני יודע, הם עוברים, מה זה קושי? מה? אני אומר, אני לא יודע איך הוא מתעורר בבוקר. ואיך שאתה מסתכל עליו, הוא מחייך לך. מה, אני שמור לך ברוך השם. אתה יודע שקשה לו. אתה יודע שאין לו. אתה יודע שהוא מתמודד עם משכנתות חוזרות. אתה יודע שהוא מתמודד עם צרות עם אשתו. אתה יודע שהוא מתמודד עם ילד חולה בבית, אתה יודע שהוא מתמודד עם אבא שכל חמש דקות אומר לו אני צריך כסף, אתה יודע, בן אדם הזה מתמודד עם כל היסורים שיש בעולם, מאבא, מילדים, מאישה, מדודים, כולם פרקים לו את המוח כל יום, הלב שלו כבר שבור לרסיסים, ואתה יודע, אתה רואה אותו, ואתה שואל אותו מה, אני אומר לך, ברוך השם, צריך עזרה, יכול לעזור לך משהו, אתה אומר לעצמך, זה יעזור לי, זה חייב עזרה, הוא רוצה לעזור לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אדם כזה אומר הקדוש ברוך הוא, בני אדם יאהבו, ואני אוהבו פי כמה, אני אוהב אותו יותר. למה? מה הוא מראה? הוא יודעים שיש לו צער, אבל הוא מראה שזה הכל מעט השם. אתה מסתכל אחד כזה, אתה מתחזק באמונה. אומר הקדוש ברוך הוא, הם יודעים שרע לך, ואתה מחייך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה גורם להם להאמין שיש שם בעולם, אתה מקדש שם שמיים, ואני אוהב אותך על זה. אתה יודע, אתה מסתכל על אישה כזו, אתה אומר, למי שיש ספק בקיום של השם, או בכמה השם טוב שיבוא לפה, שיבוא לפה. אחד על 18 רחוב יסמין ביישוב האדם, שיבוא לפה גבע בנימין, יקבל עירת שמיים. אני בחצי מבט של זווית העין קיבלתי עירת שמיים. תגידו תודה, תודה, אבא, תודה, אבא, מזמור לתודה, אבא, מזמור לתודה. עבדו את השם בשמחה. תעבדו אותי בשמחה, יודע קשה. מנקה אתכם לפני שאני מביא את הגאולה, מה אתם, לפני שאדם עושה מנגל, מביא את הסטייקים, שם על המנגל, מה הוא עושה? הוא שורף, משפשף, מנקה, מלבין, שמן, אש, מנקה אותו. הברזל לא צועק, למה אתה צועק? אני מנקה אותך. שם עליך עוד מטה זה, שם לך קידוש, יאללה. אלף שנים אני הולך להעביר אותך, אלף שנים בעיניך, כיום רק תשתוק. תגיד תודה. תגיד תודה. הלוואי אחרי השיעור הזה נגיד תודה. הלוואי נגיד תודה. אני יכול ככה לסיום השיעור. אני קצת קראתי וראיתי תמונות וכל מה שנשלח במייל. ארי כפר עליו, הילד הרוף שלי, שלח לי, ביקש, ולא יכולתי להמשיך. אין לי קשה. ואני אומר לך את האמת, אני רונן, אולי אני עוד כמה שניות מוריד את הכובע, את הז'קט, אני חוזר להיות רונן עם הנייק עליי ככה, קושר את הפירות וזה, אני...
ואני אומר לך שאני אחרי השיעור הזה פה היום, אני אבקש מהקדוש ברוך הוא דבר אחד. שיהיה לי גרם אמונה מה שיש לך. אני אגיד לך משהו? אני אשמח. כמה הדיוק של הקדוש ברוך הוא מפעים, פשוט מדהים. אנחנו, היום זה 11 שנה, ואני 11 שנה מנסה לעשות ספר שיהיה מכובד לילד שלי, וזה היה אמור להגיע שבוע הבא. היום התקשרו לדוד שלי, הספר הגיע. אתה פשוט, הוא היה באורות, הבן שלי דוד, פשוט היה באורות. ואני אומרת להשם, יואו, אתה כאילו, אני אמרתי לך תודה, אתה כאילו מחזיר לי תודה, כאילו הקדוש ברוך הוא מחזיר לי תודה. ודוד כל כך התרגש שהוא הביא את הספר, הוא רץ לסבתא שלו ונתן לה, ושלחנו גם לטל שלי, ובקיצור, זה... באמת, באמת צריך לדעת שהשם עושה את הדיוק בשביל הבן אדם, בשביל כל בן אדם. סליחה, שגזרת מהשם. לא, חס ושלום. אני רוצה להגיד לך... רגשתי מזה. אני רוצה להגיד לך... קודם כל, שתמיד יהיה לך שמחה. אמן. ושתמיד שערי באמונה. אמן. ושהדמעות האלה יהיו להקיץ, להקים מאפר את ה... את הישנים שם, שבעזרת השם תזכה לראות את אחיך קם. שבעזרת השם כל השיעור תורה הזה יהיה לעילוי נשמתו. וזה המקום עומד להגיד, תודה רבה על ההזמנה. אסנת, אחותי יקרה, שאני יכול להעיד עליה, עדות אמת. כמה שיחות עברתי איתה. כל שיחה הסתיימה שאמרה לי הרב, אני אקבל הכל באהבה. כמה שיחות עברתי עם האישה הזו. איך אמרתי לאבי שהקטנה קטנה זו, אבל גדולה מהחיים, כמו אחות שלי. אנחנו פה משפחה אחת, ואני יכול להעיד שהקטנה הזו, הקטנים האלה, אנחנו בדור השפל הזה, אני עליי. כמה צריכים ללמוד מהאנשים האלה שיש להם את האמונה הזו שהם, אתה מדבר איתם 5 דקות, 10 דקות ולפעמים 40 דקות. ואתה גמור, עייף, תשוש, אבל אתה אומר, לשמח את הקדוש ברוך הוא, לשמח את מי שמשמח אותי. ואחרי שיחה איתה, אתה כזה אומר לך, אני אקבל הכל באהבה, הרב, הכל באהבה. ובעצם מה, היא חזקה אותי. הכל באהבה. על 1,000,001 נושאים, כל אחד עם ה... כל אחד עם החבילה שלו, אין אחד שאין לו איזה חבילה שלו, ואתה שומע את האישה הזו, אתה... אני אומר לך, אנחנו פה עם שבט אחים של חיזוק באמונה אחד של השני, ובשביל זה אנחנו כאן. בשביל לדעת שאין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו. הקדוש ברוך הוא מלך, ואנחנו אחרי השיעור הזה נהיה עבדים שלו. ונודה לו, ונדע שהכל לטובה. שתזכו לראות בבן שלכם, דרור בן אסתר. קם בתחיית המתים, ושיזכה בעזרת השם לראות איתנו את הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, אני מודה לכולכם שהייתם, על השיעור הלבבי הזה. מבחינתי, אני אלך לשמוע אותו אחרי שהוא יצא עכשיו, הוא בלייב מעובר, אני אלך לשמוע אותו לעצמי, ומקווה שקודם כל ככה, לפני שתתחזקו אתם, שאני אתחזק. שבעזרת השם השיעור הזה יהיה לכולנו, לרפואת כולנו, להצלחת... בסדר דשמיה של כולנו, שבקדושה בתארה תמיד נצליח. Okay. ושבעזרת השם נזכה לראות רק טוב. Okay. וגם מה שיש רע, שנבין שהוא טוב. Okay. אין רע יורד מן השמיים. והם אחרי 11 שנה, לשמוע אותך אומרת את זה, שדווקא היום הגיע הספר, אז אני חושב שזכיתי לדרוך בבית הזה, שההתרגשות היא מכופלת, לא שלך, שלי. אז תודה רבה לכולם על כל היוזמה הזו, ההתארגנות, השיעור המרגש הזה. לכל אלה שצופים בנו בבית, שבעזרת השם אנחנו תכף מתחילים עוד שיעור ב-10, קרוב אליכם פה, על נושא שקצת קשור לשיעורים האחרונים שלנו, שזה נקרא יצר הרע. למה יש יצר הרע? איפה נכנס יצר הרע? למה יש אותו? ומה המטרה שלו? אז בעזרת השם,
נמשיך את זה שם. אני מודה לכולכם, אני מודה לכל אחד ואחד שיזם, היה שותף לערב הזה, שבזכות הערב הזה כל הברכות שיש כאן וכל ההקדשות שיש כאן התקבלו. תכף איך שנסיים את השידור, אני אקרא את זה שכבר אפשר להצלחת דוד וענת אל קריף, נחת מילדים, בריאות, פרנסה טובה, להצלחת טל, עודש, בת אסתר, שתקים בית, עדי עד רק בארץ הקודש, אמן. להצלחת הור נינת בת אסתר, שתצא דרך חיים חדשה, דרך המלך שביל הזהב. הצלחת כל המשרד במיוחד הצעירים, תודה לקדוש ברוך הוא, שהביאן עד הלום, דניאל ואסתר אל קריף, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, שכל אשר תעשו, תצליחו. אתה, זה אבא? אני יכול להגיד לך מילה אחת, בשביל שאני מסיים. אני חייב להגיד לך את זה, אני רוצה שזה דווקא מול המצלמות. אני כל השיעור נמנעתי מלדבר אליך. אני אגיד לך למה. אני חייב שתדע את זה, אני חייב להגיד לך מה שבלב שלי. אני לא יכול להבין רגש של אמא, גם אתה לא. אנחנו לא יכולים, אמא זה אמא. אבל פעם מישהו אמר לי שאמא מבטא את הצער שלה. אבא לא מבטא את הצער שלו, הצער שלו הוא בפנים. אמא מוציאה את זה החוצה. האבא חי עם זה בבפנים שלו. ונמנעתי מלראות את הדמעות שבעיניים שלך. נמנעתי מאפילו להסתכל עליך. נמנעתי כי ידעתי שאני יכול להתפרץ בבכי. כי גם אני אבא. אבל אני רוצה להגיד לך שיותר מאשר התחזקתי ממנה, התחזקתי מהמבט שלך כל השיעור שלי, ומהשתיקה, ומהקבלה של המילים האלה. יותר מאשר התחזקתי מאשתך. התחזקתי מהדממה שבעצם הייתה הכי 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 רועשת בעולם. מהשתיקה שלך שבעצם הביאה את הכל הכי חזק שיש בעולם. וכמה שהתחזקתי ממנה, אני יותר מתחזק מה שאתה פה ישבת, ולא אמרת מילה. תקרא לי שנרקוד עם הבן הזה, הלוואי לי זכות לראות אותו כאן בתחיית המתים. הלוואי ונרקוד ביחד. הלוואי והאמונה והביטחון שיש לך יהיה לכל בני ישראל. ושהדמעות האלה שיש בתוך העיניים יהיו דמעות של עושר ושמחה, אמן. אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל, לפח בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.